ניר, סיימתם את המשחק האחרון בתחושת פספוס מסוימת. מגיעים למאני טיים עכשיו, מה עושים בשביל להביא 3 נקודות ביום שבת? כי תצטרכו להחזיר במקרות את הנקודות שאיבדתם במשחק האחרון. כן, יצאנו בתחושה פספוס גם בשני המשחקים האחרונים. אבל מצד שני, כמו שאני חושב שצריך לעשות בתקופה כזאת ובמצב, בסיטואציה כזאת, זה רק לחשוב חיובי, לחזק את השחקנים, לעבוד קשה על הניתוח, על התחקור של המשחקים, לראות איפה היינו טובים, איפה לא היינו טובים, ולעשות הכל כדי לשפר או להעצים את הדברים שיכולים להביא לנו ניצחון. זה בעצם מה שאנחנו עושים. לא מתעסקים בתחושות מה היה, אלא כל הזמן מסתכלים קדימה. ואני שוב אומר, המשימה הייתה מאתגרת מלכתחילה, ותהיה מאתגרת עד הסוף. וזהו, ואנחנו שם, אנחנו מתעסקים באמת בצד המקצועי, כמעט ולא במסביב. ויש דברים מסביב שיכולים להפריע ויכולים לזלוג פנימה, ואנחנו לא נותנים לזה להיכנס, אלא רק איך לעשות את הקבוצה יותר טובה, ושתוכל לנצח מספיק משחקים בחמישה הקרובים כדי לשרוד בליגה. פעם שעברה באשדוד, היה אחד המשחקים היותר טובים, אולי הכי טוב אפילו בתקופתך. גם התוצאה בסוף הייתה קצת זה, אבל יודעים למה זה היה קשור. מה עושים בשביל באמת, אתה יודע, לא קל לנצח קבוצה פעמיים במגרש שלה בעונה אחת? מה המפתחות? יש מפתחות מקצועיים למשחק הזה. אנחנו כמובן תמיד גם מתחשבים ביריבה, ובונים את ה... תוכנית משחק שלנו, את הטקטיקה, גם על פי היריבה. אשדוד משחקת במערכים שונים, אנחנו נצטרך להתאים את עצמנו ולהכין תוכנית משחק שתתאים למערכים שאולי אשדוד תשחק. ואנחנו מגיעים מוכנים למשחקים, זה בטוח, רואים את זה, אני מרגיש את זה, גם השחקנים מרגישים את זה. ואנחנו לצערי בשני המשחקים האחרונים היה לנו את ההזדמנויות לגמור את המשחק, היה לנו פעמיים בקריית שמונה לעשות 2-0 ולא עשינו, ונגד הפועל חיפה היה לנו הזדמנות מטורפת בדקות האחרונות להכריע את המשחק. שם אני רוצה שהשחקנים שלי יהיו יותר חדים, יותר מפוקסים, יותר רגועים בפעולה הזאת האחרונה, ברגע הזה שמכריעים את המשחק. ואני חושב שבסך הכל הקבוצה מאוד מאוזנת, מאורגנת והתייצבה, אבל זה לא מספיק כרגע. ניצחון בשבת, מעבר לזה שאתם תיקחו את השלוש נקודות וקצת תוכלו לטפס למעלה, אתם גם יכולים להכניס את אשדוד איתכם למעבר. זה הופך להיות משחק שהוא קצת טריקי כזה. האמת שאנחנו לא עושים את החשבונות האלה, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו ולדאוג לקופה של הנקודות שלנו. אני חושב שבסופו של דבר המאבק, בגלל פערי הנקודות, אני חושב שהמאבק יהיה בין 4 קבוצות, 5 מחזורים לסוף, זו דעתי לפחות, אבל בלי קשר, ההכנה היא אותה הכנה למשחק סופר קשה ולריכוז בדבר החשוב שזה הצד המקצועי. מבחינת הקאדר, כולם... בסך הכל, כן, די, סגל די מלא. צריך עוד לעשות בדיקה עם עמית מאיר ומה מצבו כרגע. אתמול הוא עשה אימון, משלים אימון מלא, אבל עדיין בזהירות, ונחליט סמוך למשחק. הרד החלים מקורונה ו... התאמן השבוע, הוא נאבק כמו כולם על מקום בהרכב, מקום בסגל. כן, סך הכל יש לנו תחרות מאוד טובה ובריאה, ובאמת
מעדיף להיות בסיטואציה הזאת, ולא שחסרים כל כך הרבה שחקנים, וצריך למצוא ולאלתר. אז במקום הזה אני חושב שאנחנו מתנהלים טוב ובסדר, וגם הצוות הרפואי וגם הצוות המקצועי שאמון על הכושר ועל השיקום מפציעות עושה עבודה טובה, ואנחנו חייבים להגיע לפיניש האחרון עם סגל מלא, עם אפשרויות, תמיד שיהיה לנו אפשרויות לבחור את השחקנים שנמצאים הכי בכושר. איך אתה חושב שהסיפור בעצם יוכבה בשני המשחקים מול הירושלמיות אחרי פגרת אחת? אני לא נביא, אני לא יכול לדעת. אני יודע שבדרך כלל המשחקים האלה מוכרעים בראש בראש. ההכרעה על ההישרדות בדרך כלל מוכרעת במשחקי ראש בראש, אבל אי אפשר לדעת. תומר, מבחינתך כנציג השחקנים היום, איך אתה רואה את הסיטואציה שלכם עכשיו? בעצם כל התקופה האחרונה יש הרבה לחץ. המאבקי תחתית זה לא משהו שהוא פשוט. השחקנים מבינים את זה, יודעים את זה, עושים את ההתאמות שצריך, המקצועיות. יש תכונה לקראת המשחק, השחקנים באמת מבינים שזה אבן דרך לקראת המשך לסיום העונה. כל משחק הוא מאוד מאוד קריטי, זה כמו שנאמר, זה כמו כל משחק כמו גמר גביע. אנחנו באמת עושים את המקסימום, עובדים מאוד מאוד קשה, ואנחנו מקווים שזה יבוא לידי ביטוי בתוצאות. מה קרה בשניים שלושה משחקים האחרונים? כי נראה היה שכבר עוד במשחק ההוא באשדוד היה נראה שאתם קצת יוצאים מזה, קצת, אתה יודע, הייתה תחושה שהקבוצה בדרך להישארות, ולפחות ברמת התוצאות, לא בדיוק היכולת, יש קצת נסיגה. אז כמו שאמרתי, שאתה נמצא בקלחת הזאת של התחתית, יש הרבה מאוד לחץ. ואחרי הניצחון באשדוד באמת הרגשנו טוב, ורצינו מאוד לייצר המשכיות ולקחת את המומנטום הזה איתנו. היו המון הזדמנויות, גם נגד קריית שמונה וגם נגד הפועל חיפה, באמת להכריע את המשחק ולקחת את שלושת הנקודות. זה לא קרה, מרימים את הראש. יש עוד חמישה משחקים שמבחינתנו זה להיות או לחדול. מה צריך להביא בהם באמת? כי יש לך ניסיון, גם היית אז עם כפר סבא במאבק עד המחזור האחרון, אם אני לא טועה. כן. מה צריך להביא? עוד הפעם, זה אופי אופי מאוד מאוד קשוח. לא צריך להוריד רגל מהגז, צריך להיות מאוד מאוד חזקים בראש. הרבה אנרגיות חיוביות. זה משהו שאנחנו מדברים בינינו גם השחקנים. לא לתת לשום דבר רע לחדור בינינו. אחד הדברים אולי שאני חושב שכן יכולים לעשות את ההבדל זה גם להתעסק בצד המקצועי, כמו שהצוות מעביר לנו ומדריך אותנו, ולהישאר חברים ולהישאר ביחד כקבוצה גם בזמנים שהם פחות טובים והיו לנו כאלה.